שלום, ברוכים הבאים לפשוט קוקטיילים, אני איתי. והיום, ספיישל ראש השנה, נכין את ה-Bee's Knees. ה-Bee's Knees בעצם קוקטייל בתקופת היובש האמריקאית, בתקופה שבה הג'ין היה המלך, והוסף לו מרכיב חדשני, לפחות אז בקוקטיילים, דבש. הדבש במקור, לפחות כנראה, נועד להסוות את הטעם של הג'ין, שבאותה תקופה לא היה איכותי במיוחד. אז אנחנו מתחילים עם מנה של מיץ לימון. אני תמיד ממליץ לסחוט לימונים טריים, זה לא דורש בכלל מאמץ, וההבדל הוא עצום. אז מנה, מיץ לימון. מאוד. מנה, מי דבש, פשוט מאוד דבש מעורבב ביחס של 1 ל-1, כוס דבש וכוס מים חמים, מערבבים ביחד עד שהדבש נמס, והרבה יותר קל למזוג ולהשתמש בו בקוקטיילים. מנה אחת ושתי מנות ג'ין. אני משתמש בביף היטר, אני חושב שזה ג'ין מצוין לקוקטיילים. נוסיף הרבה קרח ונשקשק. עכשיו, קיררתי כבר מראש כוס קוקטייל. נסנן סינון כפול, דרך מסננת תה. 5 שקלים בכל חנות של פיצ'יפקס. בבקשה, שנה טובה, ה-Bee's Knees, חיים.